היום, היום האחרון ליריד החשמל הגדול של שקם אלקטריק בקניון נחמיה. טוטל סייל מטורף. הזדמנות אחרונה, אסור להחמיץ. עד 70% הנחה על מגוון ענק של מוצרים מעודפים ותצוגות. וגם מבצעים חשמליים על פלזמות, LCD, מקררים, מכונות כביסה, מזגנים ועוד. והכל עד 24 תשלומים ללא ריבית והצמדה. יריד החשמל הגדול של שקם אלקטריק בקניון נחמיה. היום, היום האחרון ליריד החשמל הגדול של שקם אלקטריק בקניון נחמיה. טוטל סייל מטורף. הזדמנות אחרונה, אסור להחמיץ. עד 70% הנחה על מגוון ענק של מוצרים מעודפים ותצוגות. וגם מבצעים חשמליים על פלזמות, LCD, מקררים, מכונות כביסה, מזגנים ועוד. והכל עד 24 תשלומים ללא ריבית והצמדה. יריד החשמל הגדול של שקם אלקטריק בקניון נחמיה.